הגיע לכאן, אנחנו שמחים שהגעתם, ואני בטוחה שכל מי שהגיע היום יזכה להרצאות מעניינות ומרתקות בנוגע להישגים, לאתגרים ולחידושים במחלת ה-CF. אני רוצה לספר לכם בכמה מילים על פעילות האיגוד בהובלת הוועד שהחל את פעילותו בעצם השנה ואנחנו לקראת סיומה. הוועד בעצם שם את הדגש העיקרי מול עיניו השנה על העבודה מול משרדי הממשלה. ההבנה היא שהאחריות לבריאות של החולים היא האחריות של מדינת ישראל ולא של עמותה שמתבססת על תרומות ותלויה במצב הכלכלי. ואנחנו חייבים למען העתיד למסד את התמיכה בבריאות החולים ככה שהיא לא תהיה תלויה במשברים כלכליים. נפגשנו בעבר מספר פעמים עם מנכ"ל משרד הבריאות ולאחרונה נפגשנו גם עם שרת הבריאות ועם הצוות המוביל במשרד הבריאות והייתה לנו פגישה מאוד טובה וחיובית. הצגנו את הבעיות והעלינו פתרונות ביחד עם אנשי המשרד והגשנו השנה, זו שנה שנייה שהגשנו את נושא של הניקוז ריאות לסל, לסל הבריאות, ואנחנו ממש בימים אלו עושים עבודה מאוד קשה מול חברי ועדת הסל בשביל שאכן זה יעבור וגם מול אנשי משרד הבריאות. כמו כן גם הגשנו לשרה הצעת חוק CF שכולל בתוכו דברים שבעצם קשורים לבריאות של החולים, בין אם זה באמת הניקוז ריאות והטיפולים והתרופות והתמיכה במרפאות. זה בעצם תיקונים שונים שהגשנו לחוק הבריאות הממלכתי שהוא כבר קיים, ואם אנחנו באמת נראה שהבעיות לא נפתרות מתוך המשרד אנחנו נדאג ללובי בכנסת כדי להכניס את החוק הזה, שזה תהליך יותר ארוך אבל אנחנו בהחלט מוכנים ללכת לכיוון הזה. אני גם רוצה לספר שנפגשנו עם עוזר שר החינוך ואנחנו בשלבים של גיבוש של נייר עמדה שיבסס את המעמד של הילדים שנמצאים בתוך מערכת החינוך עד גיל 18. מבחינת גיוס כספים אנחנו עושים באמת מאמצי על כדי להגיע ליציבות כלכלית לאחר המשבר הכלכלי של השנים האחרונות. אני שמחה לבשר שהשנה הייתה שנה בהחלט יותר טובה ואפילו הצלחנו לגייס יותר מהצפוי, שזה אומר שאנחנו נצטרך לקחת פחות מהרזרבות של האיגוד והצלחנו לשמור על תקציב יותר מאוזן. אז אני עדיין חייבת לציין שזה תקציב שהוא התקציב המצומצם שנבנה בשנים האחרונות לאיגוד, ואנחנו מקווים שאם באמת נמשיך ככה נוכל להעלות את התקציב ולהגיע יותר לתקציב שהיה בעבר. אנחנו בטוחים גם שהפעילות מול משרדי הממשלה היא בהחלט תוכל להפחית את העלויות הכבדות שהאיגוד בעצם מממן בתחומים של הבריאות ותוריד מהאיגוד בעצם את האחריות על הטיפולים הרפואיים. אני רוצה מאוד להודות לצוות הרופאים הנפלא שלנו שמלווה אותנו בכל התהליכים שהאיגוד עובר, במיוחד לפרופסור איתן קרם ולפרופסור חנה בלאו. שאגב היום חנה בשעה 8 אנחנו נהיה כאן אבל היא תופיע בערוץ 10 על גם נושא שאחר כך היא תזכיר אותו, נכון? כן, קצת. אז יהיה בשעה 8 בערוץ 10, אנחנו נשים את זה באתר ובפייסבוק אז תוכלו לראות את הכתבה. ותודה שהגעתם להרצות. אני רוצה להודות לחברי הוועד המנהל שבאמת עובדים קשות כדי להגיע לעתיד טוב יותר, לאורין בר היושב ראש, לליאור לוין, לנחמן מרב, לנועה טל ולנציגי הבוגרים בוועד, מחצית מהוועד בקדנציה הזאת זה בעצם בוגרים, לניר קופרמן, ליעל ברנס, לברוריה פלקסר, ליאנקי שפיגל. אני רוצה כמובן להודות לריקי מחלין, לא צריך להגיד כאילו מה, פשוט להודות, ולמירב מאיר שכמובן אי אפשר בלעדיהם, וגם תודה למירב על הארגון הלוגיסטי הנפלא של הכנס הזה ושל כל הכנסים. אני רוצה להודות לצלמים שלנו בתרומה, יש כאן שני צלמים שהם לגמרי בהתנדבות ובתרומה, לדני שהוא מתנדב שלנו איתנו בכל דבר ולדרור, ותודה מיוחדת לפרופסור סטיוארט אלברון שהוא נשיא איגוד האירופאי ל-CF והוא מהרופאים והחוקרים המובילים בתחום ה-CF בעולם
וזו זכות שהוא הגיע לכאן היום להרצות, ואנחנו מודים לו על כך מאוד. ובקשה האחרונה, ניר קופרמן, שהוא נציג הבוגרים בוועד, הוא בנה לנו אתר לתפארת, לא יודעת אם ראיתם אותו, אבל אתר חדש ועם המון מידע, והוא אחראי על כל המערך של השיווק הדיגיטלי, והוא ביקש ממני לומר שאנחנו ממש זקוקים לעזרה שלכם, בהצטרפות לפייסבוק, בשיתוף תכנים של כתיבת סיפורים אישיים, בלוגים, פוסטים, ובצירוף של החברים, זה מאוד חשוב לנו מבחינת חשיפה, העלאת מודעות, וגם בגיוס כספים זה מאוד יכול לעזור לאיגוד. אז תיכנסו, תסתכלו, זה באמת מאוד מאוד חשוב, לשם בעצם גיוס הכספים והמודעות הולכת, לשם העולם הולך. ואני מזמינה עכשיו את דוקטור אורי ענבר, יושב ראש האיגוד, לשאת דברי ברכה ולספר על פרויקט חדש ומרגש למען עתיד החולים. מותר לי למחוא כפיים לשירה ולהגיד לה תודה? תודה.